מזמור קל"ח לדוד, אודך בכל ליבי, נגד אלוהים אזמרקה, אשתחווה לך על קודשך, ואודה את שמך, על חסדך ועל עמיתך, כי הגדלת על כל שמך אמרתך. ביום קראתי ותענני, תרהיבני ונפשי עוז. יודוך, אדוני, כל מלכי ארץ, כי שמעו אמרתיך, וישירו בדרכי אדוני, כי גדול כבוד אדוני, כי רם אדוני ושפל יראה, וגבוה ממרחק ידע. כי אלך בקרב צרה, תחייני, על אף אויבי תשלח ידיך, ותושיעני ימיניך. אדוני יגמור בעדי, אדוני חסדך לעולם, מעשה ידיך אל תרף.